כן, תחובה לך דבר על תמות שם. הייתי יושבת, אבל אני כבר כשתחילנתי בסוף עוד שני וידאו. ממה תקבלי קביעה? שלומכם? אהלן. הכל בסדר. מטיילים? כן. זה מלון בסדר? ממש. מלון מיליון כוכבים. מלא כוכבים. הכי טוב. אין תומר. מה אתה מחפש? מה אתה הולך? נעלה להר. איזה הר אתה רוצה? מותר לו לעלות להר לילד? מותר לי לעלות לשם? להר? לא, עדיף שם. איך התחילו?